כן, מה אתה אומר? בוא נגדיר שיש מטופל ויש מטפל. מטופל, מטפל ומטופל. כן, עכשיו המטופל בא עם מספר בעיות למטפל. אומר, יש לי את זה, יש לי את זה. יש לו מספר בעיות. אוקיי, והמטפל שואל את עצמו, במה אני מתחיל לטפל ראשון? אוקיי, קודם כל הגיוני לשאול, אתה שואל במה המטפל מתחיל לשאול, במה להתחיל לטפל ראשון, נכון? כן. קודם כל, אפשר הגיוני לשאול את המטופל מה הכי מציק לו. אולי יש משהו שמציק לו יותר מכל דבר אחר, נכון? אם אתה בא לרופא ואתה אומר לו, כואב לי חמישה דברים, מה הוא שאל אותך אולי, מה הכי כואב? קודם, נגיד שאתה מביא לו חמש בעיות שונות. אפשרות אחת זה לשאול אותו מה הכי כואב. אבל זה בהנחה שאנחנו מוגבלים בתקציב הזמן שלנו בלטפל בו. נכון? כאילו יש פה עוד שאלה, האם אתה יכול לטפל לו בכל הבעיות או לא? האם אתה יודע את הפתרון לכל הבעיות או לא? יש פה כל מיני שאלות. אוקיי, אז בוא נניח ש... בוא נלך לעולם אידיאלי. בעולם אידיאלי נניח שאתה יכול לפתור את כל הבעיות, ונניח שכל הבעיות כואבות לו באותה מידה, נניח שכל הבעיות כואבות לו באותה מידה ואתה יכול לפתור לו את כל הבעיות. מאיפה תתחיל? כן, משנה. מה שאתה אמור לעשות זה קודם כל להבין את הסיפור, להבין יש בן אדם, יש לו בעיות. עכשיו, אתה אמור לעשות סדר בראש של אתה המטפל, אתה אמור לעשות סדר בראש שלך של הבעיות. זאת אומרת, לראות את הבעיות ולראות את הקשר שיש בין הבעיות. עכשיו, אם אין קשר בין הבעיות, אם הוא אומר לך יש לי בעיה כזאת ובעיה כזאת, ואתה לא רואה קשר בין הבעיות, והבעיות קשות באותה מידה, והבעיות מזיקות באותה מידה, והתועלת שתצא מפתרון הבעיות שווה ערך, אז מה זה משנה מה תפתור? תגיד לו, זה לא משנה מה תפתור, אבל במידה ויש בעיה אחת שאתה חושב שיצא יותר ערך, אם יש בעיה שאתה יודע לפתור משהו שאתה לא יודע, תתחיל למה שאתה יודע. אם יש בעיה שאתה חושב שתביא יותר תועלת לפתור אותה, תפתור. אם יש בעיה שאתה חושב יותר דחוף לפתור, תפתור. אבל בהנחה שהכל שווה, אתה צריך לסדר את הבעיות בראש, לראות, רגע, הבעיה הזאת היא תוצאה של הבעיה הזאת, הבעיה הזאת תלויה בבעיה הזאת, ואז להתחיל לפתור. אז מה לפתור? ואז לכאורה, עדיף לפתור את הבעיה השורשית. אם תפתור אותה, אבל זה לא כל האמת. האם עדיף להתחיל לפתור את הבעיה השורשית או לא? אז אנחנו רוצים להביא כמה שיותר תועלת לבן אדם, נכון? עכשיו, מה היתרון בלפתור את הבעיה השורשית? היתרון הוא שאם לפתור את השורשית, פתרנו את כל הבעיות. אבל מצד שני, יכול להיות שגם לפתור את הבעיה השורשית זה הכי קשה. ויכול להיות שעד שלפתור את הבעיה השורשית הוא יסבול. אז אולי עדיף בינתיים לתת לו משכך כאבים. נכון? אולי עדיף בינתיים לפתור איזו בעיה מסוימת בפתרון שהוא לא בהכרח טוב, אבל הוא פתר חלק מהבעיה, אבל רק אני לפתור את הבעיה השורשית. נגיד שיש לך, אתה חולה סרטן ואתה מקורר בגלל זה. אז מה אומרים, עד שלא נרפא את הסרטן ונטפל בקירור? אומרים, לא, מה אתה לא בקירור? בקיצור, יש פה מגוון של שיקולים. אתה צריך לראות האם יש לך אילוצי זמן. ובוא נגיד משהו אחר. אתה צריך לשאול את עצמך, אם זה הייתי אני, מה הייתי רוצה שיטפלו בי? בהנחה שאתה רוצה לעשות לבן אדם השני טוב, תשאל את עצמך, אם זה הייתי אני, יש לי את כל המידע על כל הבעיות, מאיפה הייתי מעדיף שיתחילו לטפל בי? ובסוף, זה עלות מול תועלת. אם אתה תתחיל לטפל בשורש, אתה תפתור הכל, אבל אולי זה יותר קשה, תלוי כמה אתה חושב שיהיה לך קל להסביר לו, וכמה מהר הוא יבין, וכמה מהר זה יביא תועלת, וכמה יש לו סבלנות, וכמה הוא יישבר, וכמה זה מציק לו, וכמה הוא תלוי ברוב הפרמטרים. אם אני מתחקר אותו ואומר, הבעיה שלי היא זאת, אבל אני חושב שהוא לא צועק, השאלה גם כמה הוא מקשיב לך, אם הוא פתוח לזרום לנושא אחר, אולי כן, הוא אומר לך, לא, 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 זה לא הנושא, מציק לי משהו אחר. אם הוא מסכים לזרום איתי... מה אבל שצריך לדעת זה שכדי לפתור בעיה אחת, אם אתה תפתור אותה, בשביל לפתור בעיה אחת ב-100%, אתה חייב לפתור את כל שאר הבעיות בעולם. זאת אומרת, לא משנה מאיפה נתחיל, אם נתעקש לפתור את זה עד הסוף, שמה זה אומר עד הסוף? לוודא, להיות בטוח ב-100% שזה אף פעם לא יחזור שוב. זה אומר לפתור את הפוטנציאל של הבעיה. אם תעשה את זה, בוודאות שפתחת את כל השאר. גם אם אתה מקורר, אם אתה תגיד אני רוצה להיות בטוח ב-100% שאף פעם אני לא יהיה מקורר שוב, בשביל זה אתה צריך לפתור את כל המחלות שיש לך. וכשאתה אומר לא מקורר, כפשוטו שלא יהיה לי אף פעם את ההצטננות, או כפשוטו, כפשוטו. שהרצון שלי פשוט ישתנה. אה? שהרצון שלי פשוט ישתנה, שגם כשאני אהיה מקורר, אני לא אחשוב שאני מקורר. אם אתה תגיד שהבעיה שלך היא שאתה לא רוצה לחשוב שאתה מקורר, אתה צריך לפתור את זה.
פעם שמישהו אומר, אני מקורר לפתור ב-100 אחוז, אומר להיות בטוח ב-100 אחוז, שאף פעם לא תהיה מקורר. עכשיו, אם אתה מסובך עם עצמך, ואתה לא יודע עם עצמך איזה בעיה לפתור, אני אומר שזה לא משלם. אם הסתבכת ואין לך מושג, אחרי כל מה שאמרתי, אין לך מושג מה לפתור, זה לא משנה. אם אתה לא יודע, זה לא משנה. עכשיו, לא רק שזה לא משנה, אלא, זה לא משנה, אלא מעבר לזה. כל בעיה שתפתור, היא מפתחת את היכולת שלך לפתור בעוד נוספות. כשאתה מתאמן בחדר כושר, כל תרגיל שאתה עושה, כל תרגיל, מכל מין וכל סוג שהוא, עוזר לך במובן מסוים לבצע את כל התרגילים בכל מין וכל סוג שהוא. לדוגמה, נגיד עכשיו אתה נכנס לחדר כושר, אין לך מושג מה לעשות. אתה עכשיו עושה תרגילי גב, נגיד. כשאתה מאמן את התרגיל, אתה עושה נגיד תרגילי גב, אתה עכשיו יש כמה מערכות שעובדות. שרירי הגב, שרירי הידיים, אבל גם נגיד הגוף עובד. גם, כאילו אתה מאמץ גם את שרירי הגב, אבל גם את הגוף כגוף, גם את מערכת העצבים נגיד. עכשיו, אז במובן מסוים, ברגע שאימנת את שרירי הגב, אז החלק שפיתחת את הגב, זה לא עוזר לך בכפיפות בטן. אבל החלק שאם הגוף יתאמץ כדי לפתח את שרירי הגב, בחלק הזה שיפרת את המיומנות שלך לעשות כפיפות בטן. כי גם בכפיפות בטן הגוף צריך להתאמץ, וגם בלעשות הליכה, עשית הליכה, הגוף יתאמץ, סבבה, גם בריצה הוא צריך להתאמץ, גם בשחייה הוא צריך להתאמץ. כשאתה אומר גוף, למה אתה מתכוון? גוף, כגוף. תסתכל, יש מכנה משותף בין כל הדברים. אוקיי, עוד פעם, כשאתה עכשיו, נגיד, בוא ניתן נגיד דוגמה, נגיד אתה רץ, אז אתה מפתח יכולת אירובית. כשאתה שוחה, אתה גם מפתח יכולת אירובית, לכן אם אתה מתאמץ בלרוץ ובלשחות, יש חפיפה בין התהליכים. עכשיו, גם אם נגיד אתה עושה הרמת משקולות ונגיד סוכן, לכאורה, זה לא אותו דבר. אבל בשניהם יש משהו שווה שיתאמץ. בשניהם הגוף שלך נגיד היה בסטרס. אז יש קשר, תמיד יש איזה קשר. זאת אומרת, נגיד עכשיו אתה שואל את עצמך איך לבנות את השולחן. אז המוח יתאמץ לפתור בעיה, חקר סיבתיות. אז רק כך אתה תשאל את עצמך איך להיות מאושר, זה גם קשור לזה, כמו איך לבנות עושר. אותו דבר. ולכן במובן מסוים, זה לא משנה מאיפה תתחיל, רק תעשה את זה טוב. ככל שתפתור את זה יותר למהות, ככה אתה יותר תגיע לתהליכים החופפים בין בין השאלות השונות, וככה אתה, כל מה שתפתור עוזר לך לכל שאר הבעיות. ושאלה בהקשר הזה, אמרתי לך, אתה אמרת שאני רוצה לטפל בחוסר ביטחון עצמי, ואתה אמרת לי, טעות חמורה. מה התכוונת? זה נושא אחר. זה הבנו? אתה אמרת שכל שתי שאלות בעולם, יש קשר ביניהם, כל שתי בעיות, אתה אומר, כואב לי הגב ואני צריך לתקן את הרכב, לא יודע מה, יש מערכות שונות שעובדות, אבל יש משהו תמיד זהה שעובד בכל המערכות. וכשאתה פותר את זה, ככל שאתה פותר את זה, אם אתה פותר רק את הצורה החיצונית, אתה פחות, יש חפיפה. ככל שאתה פותר את זה יותר לעומק, אתה בהכרח צריך לפתור תהליכים יותר פנימיים, בוא ניתן דוגמה, נגיד מישהו עושה תרגילי גב, הוא סתם עושה כזה ככה, עושה איזה תזוזות. זה פחות ישפר את המערכות האחרות, אבל אם הוא אומר, אני רוצה לעשות תרגילי גב הכי טוב בעולם, בשביל זה הוא גם חייב יכולת אירובית. בשביל זה הוא גם חייב זה, הוא חייב זה, חייב זה, אין אפשרות לזה. זאת אומרת שכשיש לך בעיה, לא משנה באיזה נושא, ככל שאתה פותר את זה יותר לעומק, אתה חייב להיכנס לתהליכים היותר מהותיים של הבעיה. התהליכים המהותיים של הבעיה מופיעים בשאר הבעיות. ולכן אם תפתור בעיה אחת באופן מהותי, פתרת את הבעיות האחרות. או אז קידמת פתרון בעיות אחרות. זה הבנתי, האם התשובה הזאת קשורה לשאלה?